בעזרת השם נמשיך עם המעשה שהתחלנו ב... לפני כמה שבועות מעשה מחיגר אז רבנו מספר שהיה חכם שהשאיר בנים הוא נפטר ואחד מהבנים היה חיגר והוא היה יכול לעמוד אבל לא היה יכול ללכת ואחיו היו דואגים לו כדי פרנסתו וכל פעם שהם היו נותנים לו כסף בשביל שהוא יוכל להסתדר אז הוא היה משאיר קצת עד שהוא קיבץ סך מסוים ויישב עצמו למה לי לקבל אספקה מהם טוב שאתחיל לעשות איזה משא ומתן ואף שהוא אינו יכול ללכת יעז בדעתו לזכור לו עגלה ונאמן ובעל העגלה וייסע עמהם ללייפסיק זה היה עיר גדולה של מסחר בגבול ו... פולין וגרמניה ויוכל לעשות את המשא ומתן אף שהוא אינו יכול ללכת קצת דיברנו בשבוע שעבר על מה מרמז העניין של החיגר אמרנו שחיגר זה בעיה ברגליים זה נקרא בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא פגם הרגלין פגם הרגלין זה העיקר הירידה עיקר הניסיון עיקר הקושי של האדם זה בבחינה הרוחנית שנקראת פגם הרגלין בשבוע שעבר דיברנו על זה שהרגלין זה נקרא ההרגשה והתאווה שיש באדם והיצר הרע העיקר מה שהוא אוחז באדם זה בהרגשות שלו ובתאוות ובתא... בתאו... שלו ויש קשר מאוד מאוד חזק בין, הרגשה... בין הרגשות הלב לבין התאוות כי זה תלוי זה בזה וזה משפיע זה על זה לפני הרבה מאוד שנים קראתי איזה מחקר שחקרו אנשים שאוכלים הרבה שזה עד כדי כך שזה מזיק להם והם נהיים שמנים וכן הלאה ידוע שזה בעיה, בעיה השאלה חקרו מדוע יש להם כזה צורך לאכול כל כך הרבה? מה הסיבה שיש להם צורך לאכול כל כך הרבה? והתוצאה של המחקר היא מעניינת שמסתבר שאנשים שיש להם צורך כפייתי לאכול הרבה מאוד זה נובע מזה שחסר להם אהבה חסר להם אהבה אז הם אוכלים הרבה למה הבאנו את הדבר הזה? להראות את הקשר בין תאווה גשמית לבין ההרגשות שבלב שכל זה זה נקרא הרגלין, הרגלין זה באמת זה המקום הכי קשה לעבודה ולבירור, כי יש שכל באדם ויש לב באדם, ולהוציא את הלב מהלא טוב זה יותר קשה מאשר להוציא את השכל מהלא טוב, אדם טעה, אדם היה לו מחשבות לא אמיתיות סברות של שקר ככה הוא גדל, ויום, יום אחד פתאום העיר בו לימדו אותו הוא קיבל זה האמת, אבל הוא יכול ביום אחד להפוך את כל הדעות שלו אבל להפוך את הרגלי הלב זה לוקח הרבה הרבה שנים הרבה שנים עד שאדם זוכה לשנות את הרגלי ליבו מה שאדם מרגיש בלב מה שאדם מתאווה בלב שזה הרגשות והתאוות כמו שאנחנו יודעים זה הכי קשה האדם יכול לקבל אמת מסוימת בשעה של שיחה והבהרה ואחר כך הוא צריך 60 שנה 70 שנה לשנות את הלב שלו לפי מה שהוא הבין לפני 60 שנה כשיש לאדם למשל מידה בלב, כעס, גאווה או תאו, תאוות מתאוות העולם הזה, ואדם רוצה לצאת מזה, אז כל מי שניסה אי פעם לצאת מאיזשהו מידה לא טובה, מאיזשהו תאווה, הוא רואה שאין דבר יותר קשה בעולם מזה, זה הדבר הכי קשה לצאת. כי הלב מאוד מתחבר, מאוד מתחבר עם המקום שבו הוא נמצא. אז זה נקרא פגם הרגלים. כי יש לב, יש הרגשות ויש תאוות. שהם כולם בקודש ויש הרגשות ותאוות שהם בה, בקליפה, בטומאה העבודה שלנו זה להוציא את הלב שלנו מהקליפה לחבר אותו ולקשר אותו עם הקדושה מה, מה, זה, מה הכוונה? יש, הלב שבקדושה זה אהבה ויראה וקשר ודבקות עם הקדוש ברוך הוא זה נקרא, נקרא לב שבקדושה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל ויראת השם ויראת תלמידי חכמים כמו שהגמרא אומרת זה נקרא שהלב במקום הנכון שלו אבל כשהאהבה נופלת אז היא נופלת לעולם הזה אז אדם אוהב סטייקים שניצלים לאכול הרבה עוגות גבינה עוגות קצפת אז הוא כולו שקוע פה בעולם הזה וממילא גם זה מוליד גם יראות של העולם הזה אהבה שיורדת לעולם הזה זה נקרא אהבות נפולות אז היא ממילא גם מולידה יראות של העולם הזה אנשים שיש להם, הולכים מאוד מאוד אחרי אהבות, אהבות של העולם הזה, יש להם הרבה חרדות. יש להם כל הפחדים והחרדות, זה נובע מה, מהשורש הזה. אדם אוהב את העולם הזה, אדם מפחד מהעולם הזה. יש משוואה מתמטית. זה מי שלמד מתמטיקה באוניברסיטה יודע. האהבה של העולם הזה שווה עירה של העולם הזה. זה מוליד את זה, זה משוואה מתמטית. כמו אחד ועוד אחד שווה שתיים, ככה זה מוליד את זה. האם האדם מתחבר עם אהבה שבקדושה אז הוא גם מתחבר עם העירה שבקדושה, הוא לא מפחד מהעולם הזה, הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא. להוציא את הלב מהמקומות האלה, זה הדבר הכי קשה בעולם. זה, האדם יכול לעלות ברגל בסחילה על האברסט, אבל לא לשנות מידה אחת שלו. זה, לשנות את המידות זה הדבר הכי קשה. לכן חז"ל אומרים, זהו הגיבור, מהי הגבורה האמיתית הכובש את יצרו. אדם שנלחם במלחמת היצר, שמה זה המלחמה הכי אמיתית והכי קשה, הכי קשה שבעולם. אז כל זה, זה, זה נקרא הרגשות שבקדושה, לעומתם הרגשות הלא טובים, יש גם תאווה שבקדושה, גרסה נפשי לתאווה, הגמרא אומרת, מה זה גרסה נפשי לתאווה? זה, הגמרא אומרת שיש תלמידי חכמים שהיה להם תאווה ללמוד גמרא, ללמוד משנה, ללמוד חומש, יש, יש בחינה שהאדם מעלה את התאוות של העולם הזה, מעלה אותם מה... ממה שהיצר הכל היום מפתה אותנו, פתאום הוא מרגיש תאווה ללמוד תורה. אחר כך הוא מרגיש צמאון, תאווה זה צמאון בנפש. צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. האדם זוכה להעלות את התאווה וזה מאוד גבוה. להעלות את התאווה זה מאוד מאוד גבוה, זה השלמות. להעלות את התאווה עד כשהאדם מתאווה, יש לו תאווה ללמוד את התורה, אתה מרגיש תאווה, צמאון, להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה של תיקון הרגלין, זה נקרא תיקון הרגלין. כתוב, הרבה הרבה מאוד כתוב בספרים הקדושים, שעיקר עיקר רכיזת היצרה זה במקום הזה. זה כשהיצרה תופס אותנו ברגשות של העולם הזה, אז אנחנו יודעים, אנחנו יכולים לראות בעצמנו, אדם, כשאדם נפל בלב, נפל לעולם הזה, קורה איזה דבר, אדם יכול להסתובב שבועות, סהרורי, עצבני, מתוח, כועס, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה. אבל אם הלב היה במקום המתוקן אז היה מבין כן בסדר קרה פה משהו אולי לא הכי נעים בעולם לא, לא רק דברים נעימים קורים בחיים אבל לא היה רואה את הקדוש ברוך הוא היה מבין יש פה השגחה פרטית יש פה משהו לטובה היה מקבל את זה בשלווה היה מקבל את זה ביישוב הדעת אז ה, זה הבחינה של ההרגשה ומבחינת התאווה זה אנחנו יודעים אין דבר יותר קשה לצאת מהת, מהתאוות של העולם הזה אדם שהתרגל בפרט בפרט, בפרט בתאווה הידועה זה העניין של התאוות ניאוף כמה קשה כמה קשה להוציא את הנפש משם כמה צעקות ותפילות והתבודדויות אדם צריך להתבודד ולצעוק על הנקודה על הנקודה הזאת אבל זה עבודתנו בעולם הזה אז הדור הדור שלנו שזה נקרא דור העיקבתא דמשיחא עיקבתא דמשיחא זה על שם העקביים אנחנו ירדנו לבירורים מאוד מאוד גדולים בעולם הרגש ובעולם התאווה לברר את זה ולקדש את זה להעלות את זה למקום התיקון לכן כל הצדיקים חז"ל וכל הצדיקים אומרים אין דור קשה כמו הדור שלנו מדוע כי ירדנו משמיים הורידו אותנו למקום מאוד מאוד לא פשוט של הבירור של הבירור של הטוב והרע האמת והשקר לרדת. כל זה זה נקרא תיקון הרגלין כל מה שעכשיו דיברנו זה נקרא תיקון הרגלין אחת הבעיות בתיקון הרגלין זה שכשאדם מתרגל לא, לאהבות העולם הזה הוא מתחבר ומתקשר עם העולם הזה יש מצב שאדם כבר לא יכול לצאת משם אדם לא יכול לצאת מהמקום הזה כמו שהזכרנו כמה פעמים שזה היום יש לנו מושג על הדבר הזה זה הכל זה זה לא סתם הלשון שלנו השפה כל מה שמדברים ת, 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 תמיד צריך לדעת מדברים מרוחניות אנחנו תמיד מדברים מההנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם יאיר לפיד רק מדבר מההנהגה של הקדוש ברוך הוא, רק הוא לא יודע, זה בהעלמה, זה נכנס לו בדיבורים, כי כל הדיבורים של העולם זה רק מההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אחד המושגים היום שהכי הכי נפוצים זה בעיה, בעיה שבפסיכולוגיה הכי הרבה מתמודדים איתה, מה זה התמכרות, מה זה מכור, מה זה העניין של ההתמכרות, כל העניין של ההתמכרות זה הירידה של עולם הרגש והעולם של התאווה למקום כזה האדם איבד את השליטה, מכור הכוונה שהוא לא יכול כבר לשלוט על, על עצמו, יש משהו אחר ששולט עליו ולא הוא שולט על הדבר הזה, זה העקבתא דמשיחא, זה סוד העקביים, זה העקב של עשיו, העקב של עשיו שמכביד עלינו את עולו, את כל השעבוד, שזה הגלות האחרונה, זה נקרא הגלות, זה, זה הגלות של הרגלין, זה הגלות של הלב בתוך התאוות, בתוך המידות הלא טובות של העולם הזה אבל בד בבד הדור שלנו זה שירד לשם אנחנו רואים את זה <אח> לא, זה לא חידוש זה רק צריך לצאת רגע אחד לרחוב רואים איפה אנחנו נמצאים אנחנו כולנו יודעים אנחנו מכירים את האדם יודע מרת נפשו אז אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים בד בבד אנחנו רואים פלא פלא גדול שמישהו לפני כמה זמן שאל אותי תגיד מה הסימנים של הגאולה? אמרתי לו לא תראה רמזים בתורה, גימטריות, זה ודאי, יש ברוך השם, יש הרבה, זה עדיין לא מלמד אותנו הרבה, כי אנחנו לא יותר לא, לא מידה אנחנו יודעים איך לפרש את זה בצורה מדויקת. לא שזה לא נכון, זה נכון, אבל זה עדיין לא מדויק. מה הסימן הכי מובהק של הגאולה? והברוך השם, התשובה. אנחנו רואים, שאנחנו רואים כל יום, ברוך השם, כל יום, אנשים מתעוררים בבוקר, בלילה הם יכול להיות שהם טילו באיזה גלקסיה אתמול הם טילו באיזה גלקסיה של איזה דמיון ולא משנה איפה הוא קם בבוקר הוא אפילו לא יודע למה הוא אומר מודה אני לפניך מלך חי וקם שחזרת בי נשמתי, הוא, הוא אפילו לא יודע למה הוא מודה לקדוש ברוך הוא אז מאיפה כל זה נמשך הבחינה הזאת שאנחנו רואים לכאורה דבר והיפוכו מצד אחד ירידות בסוד העקביים של העיק ותדע העקביים של עיסר מעיקים עלינו בגלות גדולה מאוד אבל בד בבד באמת יש פה נס, יש אנחנו חיים בתוך מציאות של נס, שאדם בתוך הגלות הזאת, בתוך החושך הגדול הזה שיש מיליארד אתרים באינטרנט, שמתוך המיליארד אתרים יש מאה מיליון אתרים של טומאה גמורה, זה דבר מעולם לא היה כזה דבר, מישהו פעם היה רוצה לראות איזה תמונה לא צנועה היה צריך למסור את הנפש, זה לא פשוט היה, היה צריך במסירות נפש לנסוע לחפש וכן הלאה, היום זה עוד מעט כבר לא ייגעו בטלפון, פעם היו לוחצים על כפתור עכשיו נוגעים, עוד מעט ידברו איתו, אחר כך הדור, אחרי, הד... אחרי הדור של הדיבורים זה יהיה דור של מחשבות, אדם ייקח פלאפון, יחשוב מה הוא רוצה, הפלאפון כבר יבין ויראה לו כבר, ייכנס איתו לאן שהוא רוצה, יחייגו במחשבה, עוד מעט זה יהיה, אחר כך, וזה כבר יהיה בדורו של משיח, זה יהיה כבר ברצון, זה כבר עוד יותר גבוה מהמחשבה, הכל ילך לפי הרצונות, אז זה, זה, אני לא, לא יודע אם סיפרנו פה לאחרונה, אבל השבוע להיות בזה איזשהו מקום. אז סיפרתי להם, אתם יודעים בכלל שהפלאפון זה דבר חדש. כמה שנים יש פלאפון? אולי 25 שנה היה העניין של הפלאפון. עכשיו למה זה ירד לעולם בדור שלנו? מה פתאום עכשיו דווקא בדור שלנו ירד הפלאפון? לא יודעים, אני אספר לכם את המעשה של הפלאפון, זה סודות, אל תגלו את זה מחוץ לשיעור. אני נשאר לגלם לכם סודות מעולמות עליונים. זה, ורבינו אומר, זה ככה היה, הרבינו אומר, שאם אדם יש לו התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא שלא יחכה למה אם תחכה כמה דקות זה יכול להיות שזה ילך מיד תדבר עם הקדוש ברוך הוא כשהתקרבתי לברסלב זה היה לפני 33, 34 שנים בערך היינו גרים בבני ברק אז, אז שם זה היה ככה בכל, בכל מדינת ישראל היו חמישה בתי כנסת של ברסלב בכל מדינת ישראל אבל מי שהתחיל היה להתפלל בבית כנסת של ברסלב או התקרב לחסידות ברסלב היה לו מעלה כל כך גדולה, היה כל כך העריך אותו וכיבדו אותו, שהביטוח הלאומי היה נותן לו אוטומטית קצבה, קצבה חודשית על נכות נפשית של 100%. לא צריך ועדה. אם התקרבת לברסלב זה ברור שאתה חולה נפש, אין פה עכשיו שאלה, לא עכשיו שיתחילו לחקור אותו וזה. אחרת, אדם בריא בנפש לא מתקרב לברסלב. זה, התקרבת לברסלב, ראו אותך שלוש פעמים, זה חזקה, מתפלל במניין של ברסלב. חולה נפש גמור אתה יכול לבוא לביטוח הלאומי לקבל קצבה חודשית עכשיו זה היה המצב אז אז ה... עכשיו רבנו אמר אם יש לך התעוררות בלב לדבר עם הקדוש ברוך הוא תדבר איתו מה היה קורה היינו הולכים ברחובות בני ברק שם היה בירושלים בבני ברק היה עיקר חסידי ברסלב אני אומר עיקר היה איזה שלושים חסידי ברסלב בבני ברק זה היה המרכז השני בגודלו אז אדם הולך ברחוב פתאום הוא מקבל התעוררות לדבר עם הקדוש ברוך הוא תארו לכם חסיד ברסלב הולך ברחוב ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה היה קורה? אשפוז כפוי מיידי. ואנחנו רואים אותו מרים טלפון לאמבולס בוא תיקח אותו מיד. גם הוא גם ברסלבר, הנה תראה הוא מדבר, הוא מדבר עם עצמו. אתה יותר משוגע מזה? מה אפשר לעשות? אשפוז כפוי. אז מה, היית, מה היינו עושים? מה הייתה העצה? אז, אז, אז מי שזוכר היו טלפונים ציבוריים. כל 200 300 מטר היו טלפונים ציבוריים. אדם, אז, חסיד ברסלב היה לו התעורר לדבר עם הקדוש ברוך הוא משל היה נכנס לטלפון ציבורי, מרים את השפופרת, מדבר עם הקדוש ברוך הוא חמש דקות, אם אין תור הוא יכול להתבודד עוד קצת, לפי התור כי זה לא נעים לקחת מאחרים, אבל כמה דקות שיחה עם הקדוש ברוך הוא היה לו, מצאנו פתרון נפלא, זהו אין בעיה, זה היה כל 200 מטר, היה ברחוב תא טלפון, נכנסים לתא, ממש תא, ממש תא של התבודדות, אתה יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא חופשי, אתה נראה הכי נורמלי שבעולם. מה קרה? לפני שלושים שנה התחילו להתקרב הרבה לברסלב. התחילו יותר ויותר להתקרב לברסלב התחיל להיות בעיה התחיל להיות תורים על הטלפונים הציבוריים מה עושים? היום מקבלים התעוררות הולכים לטלפון ציבורי עד שכבר היה מצב מצוקה אי אפשר היה כבר ברוך השם זה הלך התקרבו עוד ועוד כמו שהרב היה עם צבי שער השער כל העולם יהיו ברסלב אז התחילו לראות את זה פתאום התחילו להתקרב התחיל להיות בעיה היה כבר התחיל להיות תורים על הטלפון הציבורי אז אז רבנו ראה את הבעיה הזאת, רבנו עלה לפני כיסא הכבוד, אמר לקדוש ברוך הוא אתה יודע האנשים שלי רוצים לדבר איתך ואתה יודע הם לא יכולים לדבר איתך כי יש כבר בעיה עם הזה, יש בעיה עם הטלפונים הציבוריים, אז הקדוש ברוך הוא אמר לרבנו טוב אז מה, מה, מה אתה מציע? אתה צריך לפתור את הבעיה, אתה, אני מיניתי אותך להיות הצדיק שפותר את הבעיות, אז רבנו אמר לקדוש ברוך הוא אתה יודע מה יש לי רעיון, הרי אני פלא ונשמתי פלא גדול, ככה כתוב בחיים מוהרן ופון זה שיחה בוא נוריד לעולם פלאפון פלא זה על שם רבנו פון זה על שם ההתבודדות בוא נוריד לעולם פלאפון עכשיו כל אחד מהאנשים שלי הרבנו אמר לקדוש ברוך הוא יוכל ללכת ברחוב זה הדבר עוד מעט זה יהיה הכי נורמלי בן אדם שעשר דקות לא מדבר בפלאפון משהו לא בסדר איתו ברחוב מה זה איך זה יכול להיות אז רבנו למעשה כל העניין של הפלאפון רבנו הוריד את זה לדור שלנו זה אני פלא ונשמתי פלא גדול רבנו הוריד את ה... נקודה של הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, לא, אז זה צריך לדעת כלל. הסוד הוא לא נברא הפלאפון אלא כדי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה, זה התכלית שלו. תראו, עם ישראל, עם ישראל, כמדומני זה המדינה, כך שמעתי, אני לא, לא ראיתי זה בדוק, אבל כך ש, שמעתי, זה המדינה שבאופן יחסי הכי הרבה מדברים בפלאפון. זה אין שום מדינה, ב, ביחס לתושבים, אתם ראיתם יהודי שאין לו איזה שעתיים שלוש כל יום שיחה עם ה... בפלאפון? זה... זה משהו לא בסדר. עכשיו מה הסיבה? כי הנשמה שלנו כל הזמן רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשהיא לא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, היא לא יודעת את זה, אז הוא מדבר עם מישהו אחר, העיקר לדבר עם מישהו, הוא צריך לדבר. אז אנחנו צריכים לדעת, צריך להעלות את כל הדיבורים, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז ברוך השם רואים את זה, אדם חי עשרים, שלושים, ארבעים, חמישים שנה, לא יודע, לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. לא רק שלא מכיר, חי בשיא העקביים של עשיו, שיא האיקוויתא דמשיחא, פתאום יום אחד הוא קם ומתעורר, וברגע אחד, ברגע אחד הוא מקבל כזה אור, כאלה כוחות, כאלה רצונות, עוזב את הכל, רק רץ אל הקדוש ברוך הוא. אנשים שמכירים אותו, אומרים לו, אנחנו מכירים אותך טוב, מה אתה השתגעת? בוא ניקח אותך לפסיכולוג, משהו לא בסדר אצלך. מה עכשיו, מה, מה יש לך עם הקדוש ברוך הוא, מה? אז עכשיו אנחנו רוצים קצת להסביר. מאיפה יורד האור הזה? מה העניין, הנקודה הזאתי, שהנשמות, שזה הסימן של הגאולה, שהנשמות מתעוררות בתשובה? איך כל זה קורה? עכשיו קצת נקשר את כל העניין הזה לעניין של חנוכה. נקשר את זה לחנוכה. יש ספר שנקרא ספר הרוקח. ספר הרוקח חיבר את זה אחד מבעלי התוספות, קראו לו רבי אליעזר מבורמיזה, הוא חי בערך לפני 800 שנה בצרפת. הוא קיבל ספר מאוד מאוד קדוש. כמה מפרשים ביניהם החידה והבני שכר ועוד כותבים שכל חידוש שיש בספר הרוקח הוא קיבל את זה מאליהו הנביא. ככה החידה כותב על החידה ועוד מפרשים. ספר מאוד מאוד מיוחד. בספר הרוקח הוא מביא שם למעשה שכתוב בגמרא בירושלמי במסכת ברכות. מובא שם, הגמרא מספרת כך שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה היה הדבר הראשון שהוא ברא? כתוב בתחילת הפרשת בראשית. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. והיה אלוהים את האור כי טוב, והבדיל בין האור לבין בין החושך וכולי. האומרים, אומרת שם הגמרא, הגמרא בירושלמי, אומרת איזה אור ברא הקדוש ברוך הוא ביום הראשון. אם תגיד שזה אור השמש, זה לא יכול להיות. למה לא? כי את השמש, את הירח ואת הכוכבים, הקדוש ברוך הוא תלה בשמיים רק ביום רביעי בבוקר של בריאת העולם. ואת האור הוא ברא ביום הראשון. לכן אומר הירושלמי שהאור הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא, זה סוד האור הגנוס. האור הגנוז. אנחנו לא יודעים מה זה. יש אור שנקרא אור הגנוס, שיאיר לנו לעתיד לבוא. עד יום רביעי בבוקר, מה שהיאיר בכל הבריאה כולה זה היה האור הגנוס. ביום רביעי בבוקר הקדוש ברוך הוא בנץ החמה של יום רביעי בבוקר תלה את השמש את הירח ואת הכוכבים בשמיים הם התחילו להעיר ואז הקדוש ברוך הוא גנז את האור הראשון גנז אותו זהו לא מעיר יותר אבל אומר הירושלמי ביום שישי של בריאת העולם הקדוש ברוך הוא בנץ החמה בזריחת השמש של יום שישי הקדוש ברוך הוא החזיר את האור הגנוז לעיר בעולם למה? מה הסיבה? אומר הירושלמי מכיוון שביום הזה עתיד הקדוש ברוך הוא לברוא את אדם וחווה שהם תכלית הבריאה לכבוד בריאת אדם וחווה החזיר הקדוש ברוך הוא את האור הגנוז להעיר בעולם אז ביום שישי בבוקר בנצח עמה חזר האור הגנוז להעיר בעולם אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה אנחנו יודעים אמרנו כמה פעמים סיפרנו איזה זה בעייתי בן אדם זה בעייתי אין מה לעשות רק ברא את אדם, הבערה שאדם מרגיש שהוא לבד, אין לו, אין לו בת זוג, אין לו חברה, ישר ברא לו את חווה, איך שהוא ברא לו את חווה, אדם אמר לחווה, מיד הוא כבר ידע, הוא הבין, הוא היה חכם גדול מאוד, ראה מסוף עולם עד קצהו, הבין, חווה צריך לשמור עליה. אמר לה חווה, תראי, אני מציע לך, אל תסתובבי רחוק, אל תלכי פה לטייל בגן עדן ככה רחוק, אבל אם את הולכת, אל תדברי עם אף אחד. היא אמרה לו, לא, הבעלי היקר, אתה, אתה הרב שלי, אתה הבעל שלי, מה שאתה אומר לי אני אעשה. הלכה, התרחקה ממנו כמה מטרים, שכחה מה שהוא אמר לה. בא הנחש, התחיל לדבר איתה, התחיל כבר כל הסיפור עם הנחש, חטא הדם הראשון. אז הבא, בגלל שאדם ורבה חטאו בחטא הדם הראשון, בא הקדוש ברוך הוא ורצה לגנוז את האור בחזרה, הוא אמר לא כדאי העולם, בגלל החטא לא כדאי העולם ש... שיהיו בו אור הגנוז. אומר הירושלמי, באה השבת הראשונה, כי כל זה היה לפני כניסת שבת. עכשיו נכנסת השבת הראשונה זה נקרא שבת בראשית והשבת באה ואמרה לקדוש ברוך הוא בבקשה אני מבקש ממך משהו אל, תג, אל תגנוז את האור לכבודי עוד 24 שעות אני מבקש ממך שתאיר את האור הגנוז עוד 24 שעות לכבודי הקדוש ברוך הוא מילא את בקשת השבת השאיר את האור הגנוז עוד 24 שעות שיאיר בעולם ומי שמכיר את זמירות שבת שכתוב בסידורים של נוסח ספרד בברסלב תמיד שרים את זה אז יש שם בפיוט השלישי אז כתוב שם יש שם שני משפטים ואת חילית פני קונך ולא נטמן יום אחד למוצר זה קטע משיר של זמירות שבת מה זה ואת חילית פני קונך את השבת הראשונה ביקשת מקונך מהקדוש ברוך הוא שלא לגנוז את האור עוד יום אחד לכבודך ולא נטמן ולא נגנז האור הזה הקדוש ברוך הוא קיבל את בקשתך יום אחד למוצב יום אחד של הראשון של שבת הראשונה בעולם אז זה הפירוש שמה של המילים בשיר הזה אז, אז אומר, אומר הירושלמי שמכאן יוצא שבעצם הקדוש ברוך הוא האיר את האור הגנוז עוד כמה שעות 12 שעות של יום שישי לכבוד בריאת האדם ועוד 24 שעות לכבוד השבת בסך הכל בסך הכל יוצא שהקדוש ברוך הוא יראה את האור הגנוס עוד עשרים עוד שלושים ושש שעות זה כל זה כל מה שאמרנו עכשיו כתוב בגמרא בירושלמי והספר הרוקח מביא את זה אומר הרוקח ועל זה מוסיף הרוקח עוד חידוש הוא אומר ככה אומר הרוקח וקיבלתי ואמרנו שאחידה ועוד צדיקים אומרים שמה שהוא אומר קיבלתי זה היה בכוונה מליהו הנביא הוא אומר וקיבלתי שכמה נרות חנוכה יש לנו בלי השמש זה עכשיו צריך לזכור כיתה זין, שליש שני, סדרה חשבונית עולה. היום הראשון אחד, היום השני שתיים, היום השלישי שלוש, עד היום השמיני שמונה נרות. סך הכל כמה נרות יש לנו? יוצא שלושים ושש נרות. בדיוק שלושים ושש נרות. אומר, כתוב בספר הרוקח, וכל נר של חנוכה מאיר שעה אחת מהאור הגנוז. ככה כתוב בספר הרוקח. מתוך דברי הספר הרוקח, היו צדיקים תלמידי הבעל שם טוב שהיו נוהגים אחרי הדלקת נרות לשבת לפחות חצי שעה רק להסתכל על האור לא להגיד שום דבר רק לשבת עכשיו לא מתפללים לא לומדים לא, לא עושים שום דבר רק לשבת להסתכל למה? אני רואה את האור הגנוז יש לי הזדמנות לראות את האור הגנוז מסתכלים באור הגנוז כתוב אומרים את תלמידי הבעל שם טוב שהיו צדיקים שהיו מסתכלים על הנרות חנוכה והיו רואים כל מה שיהיה בכלליות ובפרטיות עם עם ישראל בכל השנה הקרובה היו רואים את האור הגנוז, באור הגנוז יש את הכל. אז זה, אז זה, אז זה הרוקח מגלה סוד מאוד גדול שהרבה צדיקים אחר כך הביאו את זה מתוך ה... מתוך דברי הרוקח, שהנרות של חנוכה מאירים בסוד האור הגנוז. עכשיו אנחנו צריכים קצת להבין מה זה האור הגנוז. אנחנו מבינים שזה משהו רוחני מאוד מאוד גבוה אבל קצת להבין לקרב להבנתנו מה זה נקרא סוד האור הגנוז רבנו אומר בתורה י"ב חלק שני אז רבנו אומר שמה שמה רבנו מקשה קושייה רבנו אומר שהקדוש ברוך הוא אומר כל הבריאה כולה כל הנשמות מלאכים בני אדם הכל מתקיים למעשה מאור השם אין משהו אחר שמחיית את הבריאה מה שקיים זה אור השם מאיר בו לכן הוא קיים אבל בד בבד הרבנו מביא שם את הלשון שהקדוש ברוך אומר, הוא אומר, וכבודי לאחר לא אתן. מה הכוונה כבודי לאחר לא אתן? הכוונה אחר, רבנו מסביר את זה שם, זה נקרא המקומות המאוד מאוד נמוכים. תאוות, שיגונות, עבודה זרה, כל הבחינות של הטומאה, שזה נקרא אחר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני, כבודי, האור שלי, אני לא מאיר במקומות האלה. שואל רבנו, אם אתה לא מאיר, אם אתה לא מאיר במקומות האלה, איך המקומות האלה יכולים להתקיים? אם אין אור אשם, שום דבר לא יכול להתקיים. זה רבנו מקשה את הקושייה הזאת. אז אם כך, איך המקומות האלה מתקיימים? אז אומר רבנו, וזה סוד גדול מאוד, שנקרא בראשית מאמר סתום. אומר רבנו, יש הערה רוחנית שהיא נקראת כתר עליון. שזה אור גבוה מאוד מאוד, והוא גנוז. זה הבראשית, מאמר סתום, זה סוד הכתר, הוא נקרא אור הגנוז. והוא יכול להאיר לכל המקומות ולהחיות את המקומות הכי הכי מטולפים ככה הלשון של רבנו מקומות של הטומאה הכי גדולה הוא מחיה אותם ומקיים אותם אבל מה הבחינה שלו שלא רואים את הקדוש ברוך הוא בכל זה זה נעלם למה כי זה אור גנוז הוא נגנז נעלם הקדוש ברוך הוא נגנז בתוך כל המציאות הזאת אומר רבנו וכשיהודי כשיהודי נופל למקומות האלה אז הוא קודם כל הוא נופל הוא נופל מה, מה זה נקרא ליפול למקומות האלה תשאל יהודי שנמצא במקומות האלה בשביל מה נברא העולם אז הוא יסתכל עליך ככה ויגיד מה? אתה לא יודע בשביל מה נברא העולם? כל המרבה בתאוות הרי זה משובח ואם מישהו רוצה לדבר ממידת הדין הוא אומר תשמע אם יש לך הזדמנות לעשות איזה תאווה ולא תעשה אותה אתה תיתן את הדין על הדבר הזה זה, זה צריך להכביר עם אלה שלא מנצלים את כל הכישרונות שיש להם לה, להרבות את העולם בתאוות מה זאת אומרת? מה אתה, אתה יכול להשיג מיליון דולר, כן בהיתר, כן, לא בהיתר, מה זה משנה, יקרה שאתה את המיליון דולר, המטרה מקדשת את כל האמצעים, אז נגזול למישהו? לא נורא, בסדר, אז שהוא ילך לגזול למישהו אחר, זה לא, זה לא הבעיה שלנו, אז ה... וכן הלאה, אז זה, זה נקרא הנפילה לשם, אז אומר רבנו, האם יהודי נפל למקומות האלה, וזוכה להתעורר בתשובה מהמקומות האלה, הוא זוכה לקיים, שיתקיים בו מתכלית הירידה לתכלית העלייה. דווקא מהמקומות האלה הוא יעלה הכי גבוה. אומר רבנו, למה הוא יעלה הכי גבוה? כי מה שמחיה אותו במקומות האלה זה בראשית מאמר סתום, זה סוד הכתר העליון. ובראשית מאמר סתום, שמעורר את ה... האדם שם מתעורר במקומות האלה, אז הדבר, האור הזה מעלה את האדם למקום הכי גבוה. לכן מי שנפל הכי נמוך יעלה, ברגע שהוא מתעורר הוא עולה למקום הכי גבוה. זה כל זה רבנו אומר בתורה י"ב חלק שני. אומר אומר על זה רבי נתן וזה הסוד מה שהרוקח גילה שהעניין של נר חנוכה זה האור הגנוז זה הסוד של כל העניין של מצוות נר חנוכה. נר חנוכה זה מעיר כתוב מתחת לעשרה טפחים עשרה טפחים זה בערך שמונים סנטימטר צריך לשים את הנר חנוכה בערך בחצי מטר שישים סנטימטר יש כמה דעות אבל מתחת לעשרה טפחים שלא יהיה יותר משמונים סנטימטר אם זה אפשרי נשים אותו למטה ואז כשאנחנו מדליקים את הנר של חנוכה בגלל שהוא נמוך מה אנחנו עושים מתנועה עם היד מדליקים עכשיו איזה נניח נר או לא משנה או גפרור אנחנו מדליקים ואנחנו מושיטים את היד למטה מושיטים את היד למטה ומדליקים את הנר של חנוכה למטה אומר רבנו הארי הקדוש עשית את התנועת יד הזאת להדליק אותו למטה מה עשית? אומר דבר נורא את האור הגנוז המשכת עכשיו מתחת לעשרה טפחים מה זה מתחת לעשרה טפחים? למקומות המטונפים והבתי עבודה זרה. זה האור שיכול להעיר לנשמות במקום הזה. מסביר, על זה מסביר רבי נתן, למה דווקא הנר חנוכה יכול להעיר מתחת לעשרה טפחים? מכיוון שהוא מסוד האור הגנוז, רק האור הגנוז יכול להעיר לנשמות שנפלו למטה למטה. אז זה צריך להבין. מה, מה הסיבה שדווקא האור הגנוז יכול להעיר למטה למטה? אז ראיתי, יש ספר שנקרא ספר הדעה, חיבר אותו צדיק מאוד גדול, הרב אלישיב זצ"ל, אז הוא כותב שם בספר הדעה, הוא כותב שם יסוד נפלא מאוד. הוא אומר, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כל נשמות ישראל, היה, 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 היה מציאות רוחנית, שאנחנו לא מבינים אותה. לפני בריאת העולם הייתה מציאות רוחנית, וכל נשמות ישראל היו באחדות ובאהבה אינסופית עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא, זה נקרא הקשר, האהבה שהייתה בין נשמות ישראל לבין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, האהבה הזאת אומר, אומר ספר הדעה זה סוד האור הגנוז, כשהקדוש ברוך הוא מאיר את זה לעולם, מה הוא מאיר את האור הגנוז? את האהבה שהייתה לפני בריאת העולם בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. עומד שם דבר נפלא, הספר הדעה כותב שם דבר נפלא ואין שום דבר בבריאה שיכול להגיע בכלל לאהבה הזאת. האהבה הזאת היא אהבה שאינה תלויה בדבר, היא אהבה נצחית, שעכשיו זה כמו שאבא ובן שמאוד מאוד אוהבים אחד את השני נפרדו, הבן נסע, היה צריך לנסוע לחוץ לארץ, כל מיני עסקים, הוא לא רואה את אבא שלו הרבה זמן. האם האהבה ביניהם התקלקלה? האם קלקו? לא, הם לא רואים אחד את השני, אבל האהבה ביניהם לא התקלקלה. מה עושה האבא? בידי פעם בפעם רק להזכיר לבן שלו את האהבה שיש ביניהם אז היום פעם היה שולח לו מכתב היום הוא שולח לו איך זה נקרא וואטסאפ משהו שולח לו איזה, איזה איזה מסר ומיד הבן נזכר בכל האהבה הגדולה שיש לו עם אבא שלו אז זה זה הסוד של ירידת הנשמות לעולם הזה ירדו להתרחקות גדולה מאוד והעולם הזה משכיח מאיתנו הוא עושה מסכים הוא משכיח מאיתנו את, ה, את האהבה שיש בינינו לבית הקדוש ברוך הוא ואז הקדוש ברוך הוא יש סיבות יש מה שדיברנו בעבר בירור הניצוצות יש לאדם ניצוצות בארגנטינה לאחד יש בהודו אחד יש לו באיזה מסיבה יש לו ב... יש ניצוצות מפוזרים בעולם אדם מסתובב אסף את כל הניצוצות הוא חשב שהוא הולך למסיבות הוא לא יודע שהוא היה בשליחות לאסוף ניצוצות בשעה שהוא גמר מה הקדוש ברוך הוא עושה? שולח לו ניצוץ אחד מהאהבה שאינה תלויה בדבר מהאהבה, זה נראה, הרבה קוראים לזה אהבה שבדעת, זה אהבה עליונה מאוד, שבסוד האור הגנוס, מאיר, מאיר לאדם. מה אתה רואה? זה מאיר, ניצוץ אחד מזה מאיר לאדם? מה קורה לאדם? אדם קם בבוקר, אמרנו, אתמול הוא היה בכלל באיזה גלקסיה, אולי אפילו גם לקח איזה פטריה לטייל באיזה עולמות, איזה כוונות ייחודים של האצילות, אצילות דקליפאי, יש שם גם כן כוונות וייחודים. עלה לטייל באיזה עולם, הלך לישון בלילה. היה מרוצה ברוך השם הייתה סיבה טובה הכל היה טוב הכל היה בסדר הוא קם בבוקר אומר מודה אני לפניך מלך וחי, חי וקיים אז מישהו שמהמשפחה שלו שמע אותו אומר מודה אני לפניך הוא אומר לו תגיד לו אתה השתגעת? מה, מה עובר עליך? מה אמרת מודה אני? הוא אומר לא יודע אני מודה לקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו תשמע אתה חולה נפש מה זה אתה מודה לקדוש ברוך הוא? איפה שמעת בכלל כזה דבר? מי חינך אותך בכאלה דברים? ואנחנו מוסרים עליך את הנפש שלושים שנה שאתה תדע אין עוד חוץ מהתאוות שום דבר בעולם הזה מה קרה לך אתה, אתה, אתה רוצה אולי אולי יש איזה פסיכולוג אנחנו מכירים מישהו פסיכיאטר ייתן לך כדורים אתה חייב לצאת מהמצב הזה שאתה נמצא בו אבל הנשמה שקיבלה ניצוץ מהאור הגנוז מאהבה שעינת לא היה בדבר היא לא תקשיב כבר לשום דבר שום דבר בעולם לא יכול לסתור את זה מה תגיד לו אומר בעל הלשם אשם בהחלמה. בה, מה שהסכמנו קודם בספר הדעה אומר דבר נפלא מאוד הוא אומר שום מציאות בעולם הזה לא מתקרבת בכלל למקום הזה שיהיה את הקלקולים הכי גדולים שיהיה את התאוות הכי גדולות שיהיה את השיגונות הכי גדולים בעולם זה לא מתקרב לאחד חלקי מיליארדים שניצוץ אחד של, ה, של האהבה הזאת. לכן אדם יכול לרדת לא לחמישים שערי טומא יכול לרדת מצד הקדוש ברוך הוא לחמש מאות אלף שערי טומא ירד ילך יטייל יעשה כל מיני שיגונות בעולם הקדוש ברוך הוא לא דואג, למה? הוא אומר אני שולח לו רק ניצוץ אחד, ניצוץ אחד בניצוץ אחד ברגע אחד, אתה רואה אותו מתוך מסיבה רץ, רץ, שואלים אותו לאן אתה רץ? הוא אומר אני רץ לקדוש ברוך הוא, השתגע, בן אדם השתגע, פעם היו אומרים על אחד שהיה מתקרב לקדוש ברוך הוא, היו יושבים עליו שבעה, היו חושבים זהו צריך לעשות עליו הספדים, אבל האדם השתגע לגמרי, אבל מה הם לא יודעים? הם לא יודעים שבתוך הלב, בתוך הנפש, הוא קיבל ניצוץ כזה שלא משנה כבר מה יגידו ומה יעשו, אי אפשר, אפשר לסתור את, אי אפשר את זה. זה. זה נקרא האהבה הזאת שאינה, שאינה תלויה בדבר. מה זה אינה תלויה בדבר? אינה תלויה בבעל דבר. אינה תלויה בבעל דבר. פעם, קומר אחד סיפר, זה גם סיפור כזה בחסידות, אז פעם קומר אחד סיפר לאיזה אחד מהצדיקים. מטל... הוא אומר, תשמע, אני, אתה יודע כמה יהודים זכיתי לתקן אותם והפכתי אותם להיות נוצרים אז הצדיק הזה היה אדם חכם אז הוא לקח שם איזה בעל חי, יוצא שם איזה כלב ותפס את הכלב ואמר לכלב שפך עליו מים, <coughs> על הכלב ואמר לו עכשיו אתה לא כלב עכשיו אתה חתול. הכל הסתכל עליו, הצדיק הזה אמר לו אתה השתגעת מה אתה שופך קצת מים תהפוך, מה אתה עושה עכשיו כישוף תהפוך כלב לחתול זה כלב זה לא חתול אמר לו לא אני אומר לך שהוא חתול שפכתי עליו כמה פעמים בעים ואמרתי לו אתה חתול אתה חתול אתה חתול זהו הכלב הזה ועכשיו הוא כבר חתול הוא כבר לא כלב אמר לו אני חושב שמשהו השתגעת אמר לו תשמע מה אומר זרקת עליו כמה פעמים בעים אמרתי לו שהוא חתול הוא נהיה חתול? אמר לו ודאי שלא אומר אתה חושב שאתה יכול לקחת נשמה יהודית תטבול אותה כמה פעמים תגיד אתה אתה גוי אתה גוי אתה גוי, גוי. נשמה יהודית זה אין סוף אתה יכול בכמה שטויות לעשות אתה יכול לשנות נשמה יהודית <laughs> אמר לו זה כמו שצחקת שאמרתי לך שהפיכתי כלב לחתול ראית שזה שטות אותו, אותו דבר אמרת לי שטויות לקחת יהודי הפכת אותו לנוצרי יהודי אתה יכול לקחת חלק אלוקה לא ממעל אתה יכול לשנות את החלק אלוקה לא ממעל שוטה שט... זה שטות שבשטות אז זה הד... הנקודה הזאת נשמה יהודית לא משנה מה היא תעבור בעולם הזה, היא נשארת לעולם לנצח נצחים נשמה יהודית שמחוברת עם הקדוש ברוך הוא. ותמיד, אומר, זה אומר בעל הלשת וווהחלמה, ובסופו של דבר בוודאי ובוודאי בעולם הזה, בעולם הבא, רק משתלם פה, זה רק עניין של השתל... שכדאי, עסקה טובה זה כדאי לעשות את זה בעולם הזה, ככה אומר, אבל בוודאי ובוודאי שכל יהודי, בוודאי שבסופו של דבר יחזור אל הקדוש ברוך הוא והכל יחזור למצב הראשוני שהיה עוד לפני בריאת העולם שכל נשמות ישראל היו בהתאחדות עם הקדוש ברוך הוא אבל עכשיו שזה עולם הבחירה עולם הניסיון עולם ההתמודדויות בעולם הזה כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ניסיונות ויהיה התמודדויות אז כשהאדם יורד הקדוש ברוך הוא מאיר לו ניצוץ מאורו גנוז אומר רבי נתן בליקותי הלכות, שכל זה זה הסוד של נר חנוכה נר חנוכה לקחנו נר כמה השלוות שלו חצי סנטימטר הבירה שלו חצי סנטימטר הורדנו אותו מתחת לעשרה טפחים ברחנו, שגר, אשר קידשנו בתוצאה וציוונו להדליק נר חנוכה שעשה ניסים ביום הראשון גם שהחיינו הדלקנו את זה מה עשינו בעצם כל הספרים הקדושים אומרים הדלקנו את האור הגנוז עכשיו בכל מקום איפה שיש נר חנוכה הדלקנו את האור הגנוז היום אם אתם רוצים לדבר עם מישהו שיחזור בתשובה הוא לא רוצה להקשיב אז אי אפשר לשכנע בן אדם עד שלא יקבל את הניצוץ אבל מה אומרים הצדיקים אם אתה יכול תראה לו שיראה תעשה שפעם פעמיים יראה נרות של חנוכה זה הכל רק תראה לו נרות של חנוכה תראה לו נרות של חנוכה הוא לא יודע אבל הנרות של חנוכה זה האור הגנוז האדם ואנחנו לא יודעים את זה כי זה קורה בדרכים נסתרות להדליק נרות של חנוכה זה להאיר את האור הגנוז בנשמות ישראל. אז מזה, מזה הנשמות מתחילות להתעורר בתשובה. זוכר היה מעשה היה, היה כבר בערך לפני שלושים שנה. הרב גרוסמן ממגדל העמק זה היה באותה שנה בחנוכה היה בלונדון. טוב הוא היה התארח שם באיזשהו מקום אך כמה שעות אחרי שהדליקו נרות חנוכה זה כבר היה ככה עשר, אחד בלילה פתאום הוא לקח חנוכיה, שמן, פתיליות, קר גפורים, הלך שמוס, שמע שיש איזה מועדון, איזה מועדון בר כזה, שכל הישראלים, הבחורים, הבחורות הישראלים, מפגשים שם מסיבות, עושים, חנוכה עושים מסיבות, מה עושים? חנוכה עושים מסיבות, עשו שם מסיבת ריקודים באיזשהו מועדון. אז ברוך השם, שתייה יש, עשבים יש, הכל הם מאורגנים, יש, ישראלים יודעים להסתדר טוב בכל מקום, הסתדרו טוב במקום הזה. טוב, הם תוך כדי זה, הכל בסדר, ערב נפלא, הכל הולך כשורה. בעשר, זה סיפור אמיתי, אני זוכר שראיתי תמונות מזה, זה היה לפני שלושים שנה. בעשר, אחד עשרה בלילה, פתאום הם לא מבינים, הם רואים את הרב גרוסמן נכנס להם לתוך המסיבה. הסתכלו עליו, אבם, אבם, מה הוא עושה פה? מה עכשיו זה? אדם חרדי לוקח חנוכיה ביד? הוא אמר להם, תראו, אמר להם, אתם יודעים, מי שמכיר אותו, הוא יהודי מאוד עם לב. אמר להם, חבר'ה אני לא רוצה להפריע לכם חס ושלום אני לא באתי לבטל אתכם ממצוות המסיבה זו מצווה גדולה מאוד לא נבטל לא נגרום לביטול ריקודים ביטול שתייה חס ושלום לא, נ, לא נגרום לזה אבל במקרה של חנוכה אני רוצה רק דבר אחד באתי להדליק אתכם דרך חנוכה ואני הולך טוב לא היה להם, לא היה להם נעים דרך ארץ ברוך השם יש לא היה להם נגיד להם לא אנחנו לא רוצים אמרו לו טוב עלה שם על איזה בימה קטנה אמר להם רק דבר אחד אני, בריא, אני אדליק אני אברך, אתם תגידו אמן. בקיצור, הוא הדליק את הנכד של החנוכה, הם לא הבינו, שעה, הם נשארו איתו, התחילו לשיר איתו, יוונים, יוונים, נקבצו עליי, אז בימי חשמנים, התחילו שעה שלמה, ואחר כך שהוא רצה ללכת, הם כבר לא רצו לתת לו ללכת, לרב גוסוולד. מה הוא עשה? מה הוא עשה? הדליק להם במקומות האלה, בלבבות שלהם, את הסוד של האור הגנוז. הדליק להם את האור הזה. באותו רגע הם כבר הרגישו משהו, משהו קורה. אדם, רואה, נר, רואה את החנוכה, רואה את הנרות של חנוכה, משהו מתחיל להעיר לו בתוך הלב. בפרט אם זוכים להדליק את זה, להדליק את זה. זה עניין מאוד מאוד גדול, שכל אחד ידליק את זה, אם אפשר בפתח הבית, אם יש מי, אנשים, יש להם קצת חנויות או עסקים, במרכזים, זה להדליק שם, בתוך החנות, בח, בחוץ, נרות החנות, להדליק נרות חנוכה. אי אפשר לתאר מה הדבר הזה עושה. זה מאיר, זה מאיר את הנשמות בסוד האור הגנוז. זה עכשיו למעשה, אמרנו קודם, שמצד אחד הדור ירד, ירד הרבה, ירד הרבה מאוד, אבל בד בבד, כבסוד הרגלין, זה המעשה של החיגר, אבל בד בבד אנחנו רואים גם דבר והיפוכו, אנחנו רואים את הנס הגדול, שהאנשים פתאום מתעוררים בתשובה, משום מקום, מתעוררים פשוט בתשובה. פתאום הם מתחילים ברוך השם לחשוב על הקדוש ברוך הוא אז שידור, אחר, אגב סיפר לי לפני כמה שבוע דיברתי עם ידיד שלי הוא גר בלוס אנג'לס טיפוס לא פשוט הוא אני אמרתי לו אמרתי לו, אתה מעיד שיש חמישים אלף שערי תומה אתה, אתה, אתה באת ומסרת עדות עדות שהתקבלה בבית דין יש חמישים אלף שערי תומה הוא בא משם, הוא מעיד על המקום הזה אז הטיפוס הזה אנחנו חברים מאוד טובים אז הוא מספר לי יום אחד אומר הייתי במצב אה, כספי ככה לא טוב התחלתי לדבר עם הקדוש ברוך אמרתי לקדוש ברוך הוא אתה יודע אני אין, אין לי פרנסה אז בסדר לא ענו לו לא ענו לא, לו לא, והדבר לא השתנה אז הוא מאוד, הוא יש לו מאוד מאוד גבורות. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא תראה בוא אתה יודע מה יש לי שלושת אלפים דולר תראה זה האחרונים אם אתה מסדר לי פרנסה אני ואתה מסתדרים ממשיכים קדימה הכל בסדר אבל תשמע אם אני נותן לך כמה ימים, אם זה לא מסתדר תוך כמה ימים, אני אומר לך מה אני עושה עם השלושת אלפים דולר האלה. לא אכפת לי מאשתי, והוא טיפוס כזה, לא אכפת לי מאשתי, לא אכפת לי מהילדים, את השלושת אלפים דולר האלה אני לוקח מטוס, טס לקולומביה, בקולומביה יש את הסמים הכי הכי טובים בעולם, הכי נקיים בעולם, אני הולך לגמור את כל השלושת אלפים דולר על, על הסמים הכי טובים בעולם. זה ההסכם, טוב? אני אתן לך שבוע ימים, להסתדר. אם אנחנו מסתדרים תביא לי פרנסה נשארתי הכל בסדר אם לא לוקח את השלושת אלפים דולר נתן לו תאריך לקדוש ברוך הוא זה, תמיד הוא עושה לו את זה אז נתן לו תאריך אמר לו אם לא אני עושה כל זה הוא מספר לי <coughs> בסדר עבר שבוע <coughs> ימים לא השתנה שום דבר טוב הוא קיבל על עצמו בלי נדר אבל בהתחייבות גדולה אם לא הוא נוסע לקולומביה נסע לקולומביה זה לא, סיפור קצת ארוך אני אספר את זה ממש בקצרה הולך שם בשוק איך שלא יהיה פגש שם איזה אינדיאנית יש שם הרבה אינדיאנים פגש שם איזה אינדיאנית שהמשפחה שלה עוסקת בייצור של תיקים ובגדים מאוד מאוד מיוחדים שרק האינדיאנים יודעים בקיצור התחבב עליהם והם יתחילו להיות ידידים הוא מוכר את החפצים את ה.. הוא מוכר את הדברים שלהם בארצות הברית הוא נהיה המשווק שלהם בארצות הברית וברוך השם יש פרנסה בשפע עשה לשם עכשיו כל זה למה סיפרנו? הוא סיפר לי אמר לי דבר פלא אומר אתה יודע כמה, כמה בעלי תשובה וכמה גרי צדק יש בקולומביה הוא אומר רבבות ככה הוא מספר לי הוא אומר רבבות הוא אומר שכונות שלמות של גויים שכונות שלמות של גויים הוא אומר מתהפכות להיות הם מתגיירים אבל לא מתגיירים זה מתגיירים נהיים יהודים חרדים פתחו חיידרים ישיבות בתי כנסת הוא אומר אני מסתובב שם אני לא, אני לא מאמין מה שאני רואה היה איזה כומר היה לו בערך עשרת אלפים תלמידים הוא התגייר וגייר, כל עשרת אלפים התגיירו בעקבותיו <laughs> זה, היה, זה היה כבר לפני כמה שנים ואז, אז דיברנו לפני כמה שבוע דיברנו בטלפון הוא אמר לי תגיד איך זה יכול להיות כזה דבר אמרתי לו הקדוש ברוך עכשיו מדליק בנשמות את הנר של חנוכה מזכיר לנשמה יהודית מזכיר לנשמה יהודית מי היא אז זה נקרא ניצוצות זה נקרא ניצוצות של האור הגנוז שמתחיל להאיר בנשמות אז הכל מתהפך וכשאנחנו מדליקים נר חנוכה לכוון על הנקודה הזאת לכוון להדליק נר חנוכה, חנוכה ראשי תיבות נחל אותיות נחל למד נון ח' זה נחל זה נחל נובע מכוח חוכמה זה האור של רבנו שמאיר את האור הגנוז בנשמות לכוון על הדבר הזה נגיד בזה עוד, עוד יסוד אחד לפני שנמשיך כתוב בספרים של להדליק נר חנוכה אנחנו רוצים עכשיו להדליק נר חנוכה מה אנחנו צריכים לעשות? לקחת כלי. בכלי הזה אנחנו שמים שמן ובשמן אנחנו שמים פתילה אז יש לנו נר מוכן אז יש רמז מה זה הכלי? הכלי זה תיקון המידות של האדם כשאדם מתקן את המידות שלו הוא עושה כלים לקבל את השמן ומה זה שמן? שמן זה שמן משחת קודש זה האור של התורה אדם לא יכול לקבל את האור של התורה אם הוא לא מתקן את המידות שלו כי זה כמו שאי אפשר לקחת שמן ולהדליק אותו אם אין איזה כלי שמכיל את השמן הזה אז בתוכנו תיקון המידות שלנו להפוך מידות לא טובות למידות טובות זה לעשות כלים לנר אז יש עכשיו כלי ובתוך הכלי אנחנו שמים את, ה... אנחנו שמים את, השמן, שמים את השמן אבל אנחנו יודעים כלי ושמן שזה התורה זה תיקון המידות והתורה עדיין אי אפשר להדליק את הנר צריך, מה אנחנו צריכים, מה חסר לנו? פתילה. אז אני לא יודע פתילה. מה זה פתילה? פתילה זה תפילה. זה אותיות תפילה. שאדם שברוך השם לומד תורה ועובד על עצמו, חייב לדבר עם הקדוש ברוך הוא, חייב אה, להתחזק בתפילה בהתבודדות, אז הוא שם את הפתילה בתוך השמן. אז שימו לב, יש לנו עכשיו כבר כלי, אמרנו זה תיקון המידות. שמן זה לימוד התורה. פתילה זה תפילה. יש לנו פה הכל. אבל עדיין זה עדיין לא דולק. כדי להדליק את זה, מי מדליק את זה? אז הרבנו אמר והאש שלי תוקד עד ביאת המשיח. מה, מה רבנו אמר האש שלי תוקד? האש שלי תוקד, לא תיכבה עד ביאת משיח צדקנו להדליק את הנרות של הנשמות שלכם. أنا, אתם תעשו תיקון המידות, אתם תשתדלו ללמוד תורה, תתפללו כמה שאתם יכולים, אני אדליק את הנשמות שלכם. כי בלי הצדיק זה הבחינה שמדליק את הנרות חנוכה בתוכנו, הוא מאיר את האור הגנוז שבתוכנו. אז זה התיקון של החיגר החיגר, כמו שאמרנו, זה פגם הרגלין, זה הנשמות שנפלו למטה למטה, ו... והצדיק מעלה אותנו. ממשיך את הסיפור, אומר החיגר למה לי לקבל אספקה מהם? הכוונה, הוא לא יוכל לדאוג לעצמו, כמו שרבנו אומר, הוא לא יכול ללכת. אחרי שקצת, הוא חסך קצת כסף, אז הוא אמר, למה לי לקבל אספקה מהם? יותר טוב שאני אדאג לעצמי ואעסוק באיזשהו משא ומתן. ואמר אני אזכור נאמן והעגלה ובעל עגלה ואני אצא איתם לדרך ללייפסיק זה העיר, העיר בגרמניה ושם אני אעסוק במסחר. אבל הוא קורא למסחר במשא ומתן. החיגר מרגיש שהוא לא רוצה שאחרים יעזרו לו הוא רוצה לעמוד בכוח עצמו מה זה הבחינה הזאת? כי אנחנו יודעים, הסיפורי עשיות זה הכל רמזים. מה רבנו מתכוון שאומר שהחיגר לא רוצה שאחרים יעזרו לו? אבל רבנו רומז לנו על נקודה מאוד מאוד עמוקה. כל אדם, לכל אדם, לכל יהודי, יש את הנשמה הפרטית והמיוחדת שלו. ולכל אחד, כמה שיש אחדות ויש התקללות ויש קשר בין נשמות ישראל, עם כל זה צריך לדעת. לכל אדם גם יש את העבודה, את המציאות הפרטית, שאין לאף אחד בכל, ה, בכל הבריאה כולה. זו המציאות הפרטית והמיוחדת שלו. אומר רבנו אריה הקדוש שזו זכות מאוד גדולה שאדם זוכה לה, להגיע אל המקום הפרטי והמיוחד שלו. אנחנו מאוד צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיאיר את עינינו ויעזור לנו להגיע אל העבודה ולמקום המיוחד והפרטי שלנו שאין את זה לאף אחד בעולם. זה מה שאומר פה החיגר אני רוצה לעמוד בכוחות עצמי. על העניין של לעמוד בכוחות עצמי, כוונה אני רוצה להגיע לשורש הנשמה שלי. שבעצם האחדות וההתחברות של הכי הכי עמוקה ופנימית של האדם עם הקדוש ברוך הוא, שאדם זוכה להגיע לשורש הנשמה שלו. ואז הוא מגיע לחיבור הכי גדול עם הקדוש ברוך הוא. אז כל יהודי בשלב מסוים מגיע לנקודה הזאת, ומתחיל להתעורר איך אני אמצא את הנקודה הפרטית והמיוחדת שלי ברוחניות ובאמת הצדיק מאוד עוזר לנו לכל אחד מאיתנו להגיע אל, ה, אל המקום הפרטי והמיוחד ואז הוא אמר ואני אעשה משא ומתן ועל ידי זה אני אוכל לעמוד בכוחות עצמי הרבנו אומר שהעניין הזה שנקרא משא ומתן בפשטות מה זה משא ומתן? משא ומתן בפשטות זה מסחר זה נקרא בפשטות משא ומתן אבל יש רמז מאוד עמוק רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן שהמשא ומתן זה רמז על דרך תיקון האדם למה זה נקרא משא ומתן? משא זה לשון של להרים, משא זה דבר שאנחנו מרימים. המשא אנחנו מרימים משהו, מתן שמים אותו במקומו. זאת אומרת יש פה במילים משא ומתן, יש פה הרמה ונתינה של הדבר במקומו. מסביר רבנו מה הכוונה? הכוונה היא שלכל אדם יש, זה נקרא, ניצוצות קדושה שמפוזרים בעולם. לכל אדם יש. והניצוצות הקדושה זה למעשה חלקי נשמתו של האדם עצמו זה חלקים רוחניים של האדם שכל עוד אין לאדם את החלקים הרוחניים האלה האדם בעולם הזה חסר חסר לו בעצם איזושהי שלמות פנימית איזושהי שמחה איזושהי בחינה רוחנית שהאדם מרגיש שהוא חסר מדוע הוא חסר? מכיוון שחסר לו את החלקים שלו חלקים מנשמתו עדיין מפוזרים ואבודים זה כתוב הרבה הרבה בספרים הקדושים בן נוערי, הבעל שם טוב ועוד, ועוד צדיקים אמרו שלמעשה כל מה שעובר שעד... על האדם בעולם הזה מהרגע שהוא נולד עד הרגע שהוא מת בין אם הוא יודע בין אם הוא לא יודע בין אם הוא מבין בין אם הוא לא מבין הכל הכל זה היה סיבובים זה הכל הקדוש ברוך הוא מסובב את האדם שיגיע למקומות ויסתובב בכל מיני מציאויות שבמציאויות האלה שבהם הוא נמצא יש את הניצוצות הקדושה שלו בהכרח כך אומר אחד מגדולי המקובלים האבא של הרב מרדכי אליהו רבי סלמן רב, רבי שלמה אליהו הוא כותב הספר שלו אומר אין לך שום דבר בעולם בכל המציאויות בכל הבחינות וש, בכל הבחינות שם יש לו לשון מיוחדת הוא היה קצת משורר הוא היה מקובל גדול אבל הוא כותב את זה קצת בדרך שירה אז הוא אומר ודע לך שכל הנחלים והאגמים והימים והערים והעופות והעוברים במעי עמם והפרחים והעצים והפירות והבני אדם הכל הכל זה רק בירור הניצוצות ואין שום דבר בבריאה חוץ מבירור הניצוצות מה הכוונה הבירור הניצוצות קצת להבין את זה בעומק שלזה רבנו קורא משא ומתן הכוונה כמו שאמרנו יש חלקים נפשיים רוחניים באדם שנאבדו מאיתנו מתי זה קרה זה קרה זה לא משנה זה, יש לזה כמה תשובות מתי זה קרה זה נאבד מאיתנו והאדם כל אחד בא לעולם בעצם למצוא את האבדות שלו האבדות שלו זה חלקים של נפש רוח נשמה שלו שהלכו לאיבוד אז זה אומרים הצדיקים כל מה שעבר עלינו איפה אדם נולד איך אדם גדל איזה חוויות הוא חווה כל מה שהכל זה הכל יש בזה השגחה פרטית שהכל קשור בעצם לבירור הניצוצות שלנו אדם נולד, אחד נולד באילת, אחד נולד במאה שערים, אחד נולד בחולון, אחד נולד באורוגוואי, למה? יהודים אני מקבל, למה, למה זה קורה? זה הכל הכל נובע מסוד בירור הניצצות. שאם אדם נולד באיזשהו מקום, יש לו ניצצות שם לברר, לכן הוא נולד באותו מקום. יש לו משפחה כזאת, הרגלים כאלה, למד בבית ספר כזה, הכל הכל, אומר, אומרים הצדיקים, הכל זה מסוד בירור הניצצות. מה, הלכה למעשה, איך מקיימים? אז אני אומר רבנו איך אתה מברר את הניצוצות? אתה עושה משא ומתן אתה מרים ונותן נסביר מה הכוונה להרים ולתת מה זה ברוחניות מה הכוונה להרים ולתת בכל מציאות שאדם נתקל בה נפגש בה חווה אותה יש טוב ורע מעובבים ביחד זה נקרא הקדושה שיש בדבר ויש גם את הקליפה את הטומאה שמסובבת את הדבר ברגע שאנחנו נכנסנו הגענו לאיזה מציאות מסוימת ואת המציאות הזאת אנחנו משתדלים לחבר אותה עם הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, אדם רואה עכשיו איזה ערים יפים והוא אומר מה רבו מעשיך השם. הערים היפים זה ניצוצות ההתפעלות של הנפש שלו זה ניצוצות. ברגע שהוא אמר השם מה, מה רבו מעשיך השם את הניצוצות האלה הוא העלה מתוך המקום שהם בו הם נמצאים ונתן אותם במקומם. זאת אומרת שבכל מקום שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא אנחנו על ידי זה עושים את הבירור, שלה, את הבירור שלה, של הניצוצות, זו העבודה שלנו. לעומת זאת, אם האדם נמצא במציאות מסוימת ומפריד אותה מהקדוש ברוך הוא, כביכול הוא לא יודע, בדרך כלל יהודי עושה את זה כי מתוך אי ידיעה, לא במכוון, הוא לא יודע, ואז הוא נותן משמעות לדבר עצמו. ברגע שהוא נותן משמעות לדבר עצמו, זה נקרא עבודה זרה. הוא מתחיל להלל, לשבח את הדבר הזה, ואנחנו רואים, אדם עם קצת דעת רואה איזה שטויות. אז לפעמים אדם, כשאדם אין לו את הדעת, אז הוא, הוא נכנס למקום של שטות כזאת גמורה. עכשיו הוא ראה איזה, איזה ברזילאי או איזה כושי שיודע לבעוט טוב בכדור, והפך אותו להיות האליל של העולם. הוא מדבר עליו בכזה התפעלות, ראית איך הוא בעט בכדור, כזאת בעיטה בכדור, מששת ימי בראשית לא ראינו, לא, ולא, עוד לא קם כזה, עוד לא קם ככדורגל ככדור, הזה, מעולם כזה דבר, הוא, הוא מעריץ מתפעל, טוב מי שאוהב לראות בעיטה בכדור אין בעיה, אתה רוצה, אתה אוהב לראות משחק כדורגל, תראה אין בעיה, זה לא, אבל <laughs> מה זה ההתפעלות הזאת? להפוך אותו, להפוך אותו לאליל, להפוך אותו למשהו כאילו נשגב, רוחני, על זה, זה עוד מילא, לוקחים אלילי זמר, זה שמה בכלל, בן אדם יודע, בסדר, אז הוא יודע קצת לשיר יפה, אולי הוא צועק קצת, זה יפה, לא משנה, נגיד בגיטרה, והרבה פעמים גם הם לקחו משהו, הם שרים בכלל מתוך איזה הזיה כלשהי, זה בדרך כלל ככה היום קורה, שם מתוך, בסדר, מוצא חן בעיניך השיר שלו, אין בעיה, אתה אוהב את השיר שלו, בסדר, אתה אוהב את השיר שלו, אבל מה אתה עושה ממנו? עבודה זרה. זה נקרא, שימו לב, לכן זה נקרא אלילי הזמר. מה זה אלילי הזמר? זה אלילים זה לשון של עבודה זרה. זה לא סתם נכנס ב, בלשון המושג של עבודה זרה שבאים לדבר על זה. אלילים, אלי הון, הכל, כל אדם שמצליח, הופיעים אותו אתה יודע, האדם הזה שמצליח, תשב איתו עשר דקות, בדרך כלל זה גם ככה. אתה תראה אחרי חמש דקות שאני מלדבר בכלל. <laughs> בן אדם, יכול להיות שהוא הכי טיפש בעולם, איזה שטותניק אחד. וזה, <ש> הוא יודע לשיר יפה, טוב הוא יודע לשיר יפה, מי שאוהב את זה שישמע את השיר, מה לעשה, לא נורא, לא, בסדר, רק מה, אל תעשה אותו לאליל, זה, מה זה, למה יש את הנטייה, להס... למה יש את הנטייה הזאתי? כי התיקון של העולם זה לדעת איך לחבר את כל מציאות העולם עם הקדוש ברוך הוא, עם המלכות של השם, ואם אדם לא עושה את זה, אז הוא מחבר את זה עם המלכות האחרת, כי האדם חייב לעשות חיבור זה קיים בתוכנו לעשות חיבור אם לא מחברים את המציאות עם הקדוש ברוך הוא אתה מחבר את המציאות אתה מחבר את המציאות עם איזה אליל אחר אז ממציאים איזה אליל יהיה אחד שיודע לבעוט בכדור אחד שיודע לקחת את הגיטרה לצבוח הרבה לא משנה לצעוק מה שלא יהיה מה שלא יהיה בסדר גם אם אתה אוהב את זה אבל מה אתה עושה מזה דבר רוחני ונשגב כי חייבים, כי הוא חייב לעשות את זה, כי כל התיקון בנפש האדם זה לקחת את המציאות של העולם, לחבר אותה למלכות של הקדוש ברוך הוא, לאין סוף, לתורה, לקדושה. אם אדם לא עושה את זה, אז הוא הולך ומחפש דברים אחרים לחבר אותם. אז הוא מחבר את זה לכל מיני דמיונות של, של העולם הזה. לכן, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת הקדושים, שפעם אחת רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו הלכו וטיילו בעיר, הגמרא אומרת שהתלמידים ראו נשים יפות אז רב, רבי שמעון רצה להזהיר אותם מה הוא הזהיר אותם? מה הוא אמר להם? מה היה צריך בפשטות מה היה צריך להגיד להם? להזהיר אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אבל הוא אומר הזוהר רבי שמעון אמר להם משהו אחר אל תפנו אל האלילים למה? כי בתאווה הזאת אתם הולכים לעשות אותם אלילים עבודה זרה תנתקו אותם זה מתנתק מהקדוש ברוך הוא אתה הופך ברגע שאתה מתנתק מהקדוש ברוך הוא אתה הופך את המציאות לעבודה זרה אז הממון, הממון היום, יש, זה אמנם לא הרבה ברוך השם בדור שלנו אולי יש מניין של אנשים שכל היום רק הולכים ורודפים אחרי ממון זה כמעט לא מצוי בדור שלנו זה מאוד מאוד אדיר אז ה אתה יכול לראות אנשים שנפלו לתאוות ממון זה איך שהם פותחים את העיניים בבוקר מודה אני לפניך הדולר שאתה חי וקייב <laughs> שהחזרת בי אנשים עושים התקשרות יש התקשרות כזאת בן אדם פותח את הזה, את האפליקציה איזה מטבע עכשיו חזקה? אומר רי מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם ובפרט עם המטבע החזקה עכשיו <laughs> <laughs> עם היורו עכשיו אני מקשר את עצמי עם היורו אתה רואה התקשרות נפשית כזאת? יהיה רצה של להתקשר עם הצדיק כמו שאדם מתקשר עם הרבות זה צריך להתחזק ולראות עד כמה שאדם יכול להתקשר עם זה יש אנשים זה ממש אתה רואה יום ולילה לא ישבותו רבי נתן כותב למה תאוות ממון יש בצד יותר קשה מתאוות ניאוף כי תאוות ניאוף אדם עשה את הלך לאחרי, אחרי ליבו לפחות שעתיים שלוש אולי יש לו איזה שקט תאוות ממון זה לא כך אדם יש לו תאווה למאה אלף דולר באותו שניה שהוא קיבל את המאה אלף דולר אין לו בכלל מנוחה באותו שנייה ממש נולד תאווה של 200 אלף דולר זה אז לכן זה בצד הזה זה, זה חזק אז זה נקרא אז העבודה שלנו בעולם הזה זה משא ומתן משא זה להרים את המציאות שבה אנחנו נמצאים, את החוויה, את אותה הרגשה שבה אנחנו נמצאים, להרים אותה, לתת אותה במקום. מה זה לתת אותה במקום? המקום זה נקרא עולם האצילות. להעלות את הניצוץ, עושים אותו בעולם האצילות. עולם האצילות זה עולם האחדות. זה שהבאתי השם לנגדי תמיד. לראות, שב, לראות איך בכל הבריאה, בכל הבריאה, איך זה הכל, המלכות, האור, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא נמצאת בכל מקום, בכל מקום ומקום. כשאדם עושה את זה זה נקרא שהוא עושה בירור של הניצוצות כשאדם לא עושה את זה כשאדם מתפעל מה... מהעולם הזה הוא מפיל את הניצוצות עוד יותר רמו אז אכן הוא יצטרך להסתובב ולהסתובב ולהסתובב בעולם עד שאדם יאסוף וילקט את כל הניצוצות שלו חייב אדם ללקט את כל הניצוצות שלו אז, ה... אז כתוב הרבה בספרים הקדושים שכל מה שאדם נוסע ממקום למקום. אז הוא אומר, טוב, אני נוסע בשביל הפרנסה. אני לא יודע, אני נוסע, כי יש שם איזה משהו שאני מאוד רוצה לראות אותו. לא משנה, תערוכה. כל הנסיעות, לא, אתה לא נוסע בשביל זה. באמת, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מתלבשת בסיבות של העולם הזה, זה נקרא לבושים. אבל יכול להיות, אדם יש לו עכשיו באילת איזה ניצוץ שהוא צריך לברר. מה, הוא יודע? מישהו מאיתנו יודע שיש לנו ניצוץ לברר באילת? אנחנו לא יודעים את זה. הש... הקדוש ברוך הוא יסובב סיבות שאדם ייסע לאילת. אדם יבוא לשם וברוך השם הוא יתחזק אז הוא קנה קולה בקיוסק אז הוא לקח את הכל הבירך שהכל נהיה בדברו ושתה ואחר כך הלך לעשות את העסקים. אמר בעל שם טוב כל מה שנסעת לאילת זה רק בשביל הברכה הזאת שהכל נהיה בדברו. עשית את הבירור אתה גמרת את העבודה באילת עכשיו אתה רוצה להישאר עד שנסעת הקדוש ברוך הוא אומר טוב תשאר איזה עוד, עוד איזה יום יומיים תשתזף בשבש שמה זה רק בשביל לתת לך מנוחה אבל כל הנסיעה הייתה רק בשביל הבירור הזה יתר על כן רבי נתן כותב בתקופתו התחילו להמציא את הרכבות אז היו הרכבות שלושים קמ"ש זה היה כמו מטוס סילון היום זה הרכבת השלושים קמ"ש הייתה אז אז אומר רבי נתן אומר מה הסוד של הרכבות אומר הסוד של הרכבות שהיום אדם צריך לברר את הניצוצות בהרבה הרבה מקומות לפני הגאולה צריך לברר בהרבה הרבה מקומות המציאו אז רבי נתן כותב המציאו כלי רכב כאלה שנוכל לעבור ממקום למקום במהירות רבי נתן אפילו לא צפה את זה היום אדם יכול לעשות בבוקר את הבירור בישראל בצהריים בניו יורק ובערב כבר יעשה את זה בלוס אנג'לס באיזשהו מקום בעולם מטוסי סילון עוברים ממקום למקום כל העולם מסתובבים יהודים נוסעים עם כל מקום, הם לא יודעים למה הם נוסעים רק לברר את הניצוצות עכשיו לפני הגאולה כל הזמן מאיצים את זה למה מאיצים את זה? שהבירור יהיה יותר ויותר. לפני שנתיים בערך הייתי צריך לצורך עניין מסוים, היה אבלות, אז נסעתי למשפחה של, של אשתי. אז איפה שהייתי שם, הייתי שם איזה יומיים שלושה. אז יש שם שלושה בחורים צעירים, במשפחה הזאתי, בחורים, בחורים מאוד נחמדים, חיוביים, אבל הם אנרגטיים ודינמיים יש להם מרץ, זה כמו של איזה שעה, כל אחד כמו עשרה אנשים. עכשיו ראיתי, מגיע שע, שעת שעה אחר הצהריים ערב, שלושתם מתחברים לאינטרנט, לת... לא... אין קול ואין דומם. יום אחד, אמרתי להם, עניין אותי לדעת, תגיד, מה, אתם, מה כל כך מעניין אתכם? אז אחד מהם, נראה לי דבר מעניין, הוא אומר, אתה רואה, יש פה עכשיו איזה אתר, אני לא יודע בדיוק איך זה בנוי, יש פה אתר, האתר זה, אני יכול לטייל באיפה שאני רוצה. אני מחליט עכשיו לטייל ביער בברזיל, ב... ב... אז הוא נכנס ליער בברזיל, הוא אומר, אני מקבל חוויה שלמה. הוא הראה לי את זה, זה כמעט תלת מימדי או מעין תלת מימדי, הוא כאילו מטייל בתוך היער, הוא כאילו הולך ומטייל בתוך היער שמה, שחובש, הוא ממש חווה, שומע קולות של הציפורים, חיות, הוא כאילו נמצא בתוך היער. אז ברגע הראשון שראיתי את זה, עכשיו הם יושבים שעות, מטיילים, שעות, הם מטיילים בעולם שעות. ברגע שם אמרתי, מה זה, השתגעו? מה, מה, מה זה? ואחר כך חשבתי, הרי כל דבר זה בהשגחה, מה הקדוש ברוך הוא הוריד כאלה אתרים, כאלה טכניקות שכלולים לע ואז הבנתי את הסוד של כל הדבר הזה. היה, צריך לעשות בירור של הניצצות מאוד מהר. אי אפשר, לי, יש כבר כל כך הרבה ניצצות שצריך לברר בכל כדור הארץ. אי אפשר לשלוח יהודי, יהודי צריך לברר בכל כך הרבה מקומות, כי התפזרנו בדור הזה. אי אפשר לשלוח אותו בפרק, בפרק זמן קצר לכל כך הרבה מקומות. מה הקדוש ברוך הוא עשה? עשה אתר כזה, אתה תישב בבית שלך, תישב בחדר שלך, תטייל בברזיל, אחר כך תיסע להודו, אחר כך תיסע לאיזה, מחר, מחר תעשה איזה טיול באוסטרליה, תראה את זה, תתפעל מזה, תתרשם מזה, אתה אוסף ניצוצות, אתה אוסף ניצוצות. יש בחינה כזאת שאדם יכול לשבת במקום שלו ולהעלות את כל הניצוצות שלו, לעשות משא ומתן במקומו. זה נקודה של ההתבודדות, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא אדם יכול לעשות את כל הבירורים, אדם יכול לעשות את כל הבירורים בדלת אמות. יש לו איזה מקום בשדה, ביער, או באיזה בית כנסת, יושב ומקבל לב ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, כשאדם מרגיש התעוררות בלב לדבר עם הקדוש ברוך הוא, באותו שעה הוא אוסף הרבה הרבה ניצוצות, הרבה ניצוצות אדם אוסף בשעה שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר ליעקב לי, אבינו אשר שכב לישון, אז הקדוש ברוך הוא אמר לי אבינו, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך אחריך. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו אני אתן לך את הארץ הזאת. אז כשהחז"ל שואלים, יעקב שכב, בסדר נניח היה שתי מטר, הוא שכב על שתי מטר, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה, טוב נת, נתת לו שתי מטר, מה, מה נתת ליעקב אבינו? שתי מטר? לכן רש"י מביא מדרש חז"ל שהקדוש ברוך הוא קיפל את כל ארץ ישראל מתחת לגופו של יעקב אבינו שאמר לו הארץ אשר אתה שוכב עליה הוא שכב על כל ארץ ישראל הוא קיפל את כל ארץ ישראל והוא אמר לו את, את כל ארץ ישראל אני נותן לך שואלים המפרשים שואלים שאלה אם אתה רוצה להבטיח ליעקב אבינו את כל ארץ ישראל למה אתה צריך לקפל את כל ארץ ישראל? תגיד לו במקום להגיד לו הארץ אשר אתה שוכב עליה ולקפל את כל הארץ תעשה משהו אחר תגיד ליעקב לי, אבינו אני מבטיח לך כל ארץ ישראל אני נותן לך ולזרעך אחריך אפשר צריך לעשות את כל הבלגן הזה, כל מה שהוא רצה הקדוש ברוך הוא להגיד ליעקב לי, אבינו אני נותן לך את כל ארץ ישראל, מה עשה? אומר לו הארץ אשר אתה שוכב עליה אני נותן לך וקיפל את כל ארץ ישראל מתחתיו, זאת אומרת כל ארץ ישראל אני נותן לך, במקום לעשות את כל הקיפול הזה תגיד לו אל תקפל את ארץ ישראל, תגיד לו יעקב כל ארץ ישראל אני נותן לך ולזרעך אחריך, שמה כל הסיפור הזה? זה שאלה של המפרשים ששואלים את המפרשים, אז העונים תשובה נפלאה מאוד הקדוש ברוך הוא לימד את יעקב אבינו דבר מאוד מאוד עמוק. הוא אמר לו יעקב אתה רואה? אתה עכשיו נמצא בדלת אמות, פה בדלת אמות, אתה עם התבודדות, עם לב, עם התעוררות אליי, אתה יכול לקפל את כל העולם כולו למקום הזה, אתה תעשה את כל הבירורים של כל כדור הארץ במקום הזה, לא תצטרך לנסוע ממקום למקום, תעמוד במקום אחד, תצעק אליי, תדבר אליי ותעשה את כל הבירורים של כל, ה... של כל העולם כולו. אז כמובן זה זה יעקב אבינו אנחנו לא יכולים לעשות את זה אבל ככל שאדם זוכה יותר להתחזק בתפילה בהתבודדות בהתקשרות עם הצדיק האדם יחסוך מעצמו הרבה הרבה נסיעות מעייפות לנסוע פעם, מדי פעם לטייל זה לא נורא אפשר קרה זה גם כיף שזה, נוסעים קצת לטייל אבל, אז, אבל האדם יכול לחסוך מעל עצמו כל מיני נסיעות שמייגעות אותו מעייפות אותו לכל מיני מקומות איך על ידי שעושה את העבודה הזאתי בדלת אמות שלו, מתוך תפילה, התבודדות, אז הכל אדם יכול לעשות במקום שלו, וזה נקרא הסוד של המשא ומתן. זה מה שהחיגר אמר, אני אעשה, אעסוק במשא ומתן. המשא, המשא ומתן הזה שה, שהחיגר אומר, זה כמו שאמרנו בהתחלה, זה להשלים את החלקים הרוחניים, הנפשיים. וככל אדם, שאדם זוכה יותר להשלים את החלקים הרוחניים והנפשיים שלו, פתאום האדם מתחיל להשתנות. האדם מתחיל להרגיש שמחה, מקבל שכל אחר, דעת אחרת, לב אחר לגמרי, מתחיל להרגיש הרגשות אחרות לגמרי. מדוע? כי כל מה שאנחנו מכירים את עצמנו, זה לפי מה שיש לנו עכשיו. לפי מה שאנחנו מכירים, מה שהיה לנו עד עכשיו. אבל ככל שאדם מתקרב לצדיק, אדם... מ מ מ מ הולך בדרך הזאת של משא ומתן, פתאום אדם, באמת אם אדם מסתכל על עצמו, וראית, תשמע אני מסתכל על עצמי עכשיו, שנה אחורנית, בן אדם אחר לגמרי, הייתי צריך להחליף תעודת זהות במשרד הפנים, לא ידעתי, פתאום אדם הוא רואה אני מציאות אחרת לגמרי, הוא... בלי שאדם שם לב הוא כל כולו משתנה, אתה רואה אנשים שלפעמים היו באיזה צד אחד של כדור הארץ, התחילו רק לאסוף את הניצוצות שלהם, התחילו להתחבר עם עצמם פתאום אתה רואה בן אדם אחר לגמרי, כאילו הוא קיבל פנים אחרות, נשמה אחרת, כל זה מאיפה זה בא? כל זה בא מצד המסע ומתן.